יצא אדם לפועלו ולעבודתו עדי ערב. מחורף עצל לא יחרוש, ושאל בקציר ועין. תאוות עצל תמיתנו, כי מענו ידיו לעשות. כל היום התאווה תאווה, וצדיק ייתן ולא יחסוך. מי שאינו רוצה לעבוד, גם אל יאכל, כי שמענו שיש הולכי בטל ביניכם, שאינם עובדים כלל, אלא מתעסקים בהבלים. לחם נמלה עצל, ראה דרכיה וחכם, אשר אין לה קצין, שוטר ומושל. תכין בקיץ לחמה, אגרה בקציר מאכלה. עד מתי עצל תשכב? מתי תקום משנתך? מעט שנות, מעט נומות, מעט חיבוק ידיים נשכב. ובא כמהלך רשך, ומחסורך כאיש מגן. שימו לב, ויזהרו מכל חמדנות, כי חיי האדם אינם תלויים בשפע נכסיו. הדלת תיסוב על צירה, והצל על מיטתו. כחומץ לשיניים וכעשן לעיניים, כן העצל לשולחיו. מתאווה ועין נפשו עצל, ונפש חרוצים תדושן. חזית האיש מהיר במלאכתו, לפני מלאכים התייצב. נשים ליבנו איש אל רעהו, לעורר זה את זה לאהבה ולמעשים טובים. קבל את אדוני מעוניך, ומראשית כל תבואתך, וימלאו אסמך סבא, ותירוש יקבך יפרוצו. הביאו את כל המעשר אל בית האוצר, והיא טרף בביתי, ובחנוני נא בזאת, אמר אדוני צבאות. אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים, ואריקותי לכם ברכה עד בלי די.
להם לעשות את הטוב, להעשיר במעשים טובים, להיות נכונים לתת, להיות נדיבים, לעצור לעצמם אוצר טוב לעתיד, כדי שישיגו את החיים האמיתיים. מהימן הדבר, ורצוני שתעמוד על כך בתוקף, כדי שהמאמינים באלוהים ישיתו ליבם לעסוק במעשים טובים. דברים אלה טובים ומועילים לבני אדם. אין לגבי דידי לחיות פירושו המשיח, ולמות פירושו רווח. אך אם לחיות בגוף, הרי זה בשבילי עבודה פוריה, ואינני יודע במה לבחור. אתם מלח הארץ, ואם תובד למלח מניחותו, כיצד תוחזר לו? אין לו יצלח עוד לשום דבר, כי אם להשליחו החוצה להיות מרמס לרגלי הבריות. אתם אור העולם, עיר שוכנת על הר אינה יכולה להיסתר. גם אין מדליקים מנורה ושמים אותה תחת כלי, אלא על כאן שמים אותה, ואז תאיר לכל באי הבית. כך יאר נאורכם לפני בני אדם, למען יראו את מעשיכם הטובים ויכבדו את אביכם שבשמיים.